Encore un gaffe. Oh, rabat. On a cette de l'eau face à ma mère. La main, il met là au fond. טוב, אז ככה, פה בבניין ממול, זרקו בלוק על הג'יפ של המחר, בגלל זה אנחנו פה בחור הזה. ליתר דיוק אתה פה. שים עליך את המיגון, יש התראה של צלפים באזור, חבל עליך חביב. אני חוזר הביתה, אני והגיטרה. חמש פעמים ביום, כל יום. יהלום, כנתף אחד, תחילת משמרת. כאן מסגרת יהלום, משמרת נעימה. חילוף. יש איזה משהו שאני צריך לדעת על העמדה? לא מסובך מדי. מהבניין ההוא שם זרקו בלוק על הג'יפ של המחט. יש התראה חמה על ירי צלף. חוץ מזה שקט פה. פם פרפם. פם פרפם. פם פרם פרם פרפם. תף אחד ממסגרת יהלום, האם שומע עבור?
אף אחד, כאן מסגרת יעלום, האם אתה שומע אותנו, עבור? כאן תף אחד שומע, עבור. תף אחד ממסגרת יעלום, אתה לא בהאזנה. ניסינו לעלות מולך מספר פעמים. הכל תקין. כאן תף אחד, הכל תקין. תף אחד, שים לב שהקשר שלך מוגבר עד למקסימום. עד כאן? עד כאן. חמים ותאים יגיע אליכם לעמדה עוד עגולה. עד כאן? עד כאן. בבקשה, תעלה מולנו כשאתה מתחיל ומסיים משמרת סוף. מסגרת יעלום, כאן תף אחד, תחילת משמרת. משמרת יעלום שמונה, עבור. הוא תמשך שמונה. יש פה גלגלים חשודים על הצלש, תשמי להם את זה לבדיקה. הוא תמשך. חמש, שש. Thank you.
اهلا وسهلا. عن اذنك دقيقه. هاي مثل ابن الصغير، دير بالك عليها. Thank you.
תף אחד מקרקוד יהלום. תף אחד שומע בו. תף אחד גם קרקוד יהלום. מצויות מוכבו? עוד חיובי. איתו, חמש, חמש. ארבע, שלוש, מזהה? עוד חיובי. מוצע פעילות חשודה באיתום. אני רוצה חיפוי מלא עד לעזיבת הכוח. תחנות יהלום, סקן קודקוד. קבלו כניסה של קרבי.